רגע להר הבית, לכיבוש של הר הבית. זאת בדיוק הנקודה ששמעת. תספר לנו על זה. הר הבית מייצג בדיוק את זה. בדיוק את זה. עבור הישראליות הוא חבית של חומר נפץ. אני גדלתי על הר הבית בידינו. זה הסיפור, האתוס הישראלי כשאני גדלתי עליו. מוטגור, ממוחת הכריז בקשר ב-67, ששת הימים, הר הבית בידינו, כל העם שמע את הקולות, הייתה התרגשות גדולה, ואני הייתי אז ילד בן חמש במקלץ, ברחובות, ואני זוכר את ה... וייב המדהים בין כל השכנים, כולם היו אגב חילונים לגמרי והתרגשו בצורה בלתי רגילה ו... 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 מה זה הסיפור של הר הבית? הר הבית, מה זה הבית? הבית הוא בית המקדש. כלומר, מה זה בית המקדש? בית המקדש הוא הארמון של המלך. מי זה המלך? הבורא, מי שברא את העולם הוא המלך. אלוהים הוא המלך. האל האחד יש לו משרת שכינתו, זאת אומרת יש לו סוג של נוכחות, הוא נמצא בכל מקום כל הזמן, אל תשאל אותי מה זה אומר שיש לו בית, אף אחד לא מבין את זה, אבל זה אומר שהנוכחות האלוקית, יש חשיבות למקום, כן, כן, יש החיבור בין הפיזי והמטאפיזי שמחיית העולם בין החומר והרוח, הגוף והנשמה האוניברסלי, מחיית העולם כולו, כאילו אלוהים נוגע בעולם דרך הנקודה הזאת, הוא מחיה את העולם כולו. אז איך אנחנו חיים, חיים היום בלי הבניין הזה? התשובה היא שאנחנו לא כל כך חיים, אנחנו זומבים כאלה. מה שחרב המקדש, אנחנו זומבים כאלה, לא באמת חיים. זה חיים הרבה יותר חיים מלאים, אוקיי? זה במובן הכי המוח שלו. ואם לומר חש, אני אומר לך שאני מבין את מה שאמרתי עכשיו, אני לא מבין. כי אף פעם לא חוויתי את זה. אבל אנחנו מתגעגעים פה למשהו ש... שהוא... כמו עיוור שיודע שהוא צריך לראות, יש סיכוי שיהיה ניתוח שהוא יוכל לשוב ולראות. אתה מדבר כמובן על חזון אחרית הימים. כן, אתה, אתה, האמא, למה העיוור מתגעגע? הוא, הוא הרי נולד עיוור, אז למה הוא מתגעגע? אבל ההורים וה, וה, וכל הדורות סיפרו לו אלפיים שנה שאם הוא יכול לראות זה, זה עולם חווייתי אחר, אחר לחלוטין, אני רוצה להתחיל לראות, אז אני רוצה בית מקדש, אני רוצה לחיות, זה שכל העולם יחיות. אתה משיחי? אני, גם, אני לגמרי משיחי, דמיגש. אתה רואה גם כמה שאני מתלהב, נכון? יאללה. אני לגמרי משיחי, ואני גאה בזה, אוקיי? אתה, אני, אתה יודע שזו הייתה הלצה, אני... לא, לא, אני... אני רוצה לשמוע אני, את החדום שלך. אני של... באמת משיחי, אני ממש משיחי, אני, אני מחכה למשיח בכל יום שיבוא, אוקיי? כן? בוודאי שרוצה שייבנה בית המקדש. אני רוצה להתחיל לראות כמו שם, לראות את העולם, לחוות את החיים באמת. ותפקידו תפק, של עם ישראל, עם ישראל נוצר למטרה אחת בלבד. כדי להמליך את הקדוש ברוך הוא על עולמו, להביא את אלוהים להיות נוכח בקרבנו, את, את היסוד הזה שמחיה את העולם ואת האנושות, להמליך על האנושות. עכשיו, ברגע שאתה ממליך את, אלוה... את אלוהים על האנושות, אין יותר שיעבוד, כולנו, כולנו יוצאים לחירות גדולה. כי השיעבוד הוא כאשר אדם חזק, עולד באדם חלש. אבל כשמלך מלכי המלכים הוא המולך, כולנו בני חורים תחת כנפי האל האחד. זה הרעיון. איך אני עושה את זה? אני מקים לעצמי עם, אומר הקדוש ברוך הוא, אני מקים לעצמי עם, אני הוא עובר תהליך דרך כור ההיתוך המצרי, מוציא אותו משם, נותן לו את התורה, והיא אותו קוד מוסרי בינלאומי, אנושי, כן? כל, גם המלך וגם השפחה הכי, הכי בזויה, הלא תרצח של עשרת הדיברות, מחייב גם את המלך וגם את העבד שלו באותה מידה אוקיי אז באותו רגע לא, לא המלך קובע לא המלך בשר ואדם קובע את עשרת הדיברות אלוהים קבע את עשרת הדיברות יש חוק פתאום יש חוק לא חוק שממציא אהרון ברק חדשות לבקרים כי כך, כי כך, כך אה, החלטתי אז מחר זה כבר חוק זה הופך להיות חוק מכוח זה שאני כך פסקתי כן אלא יש חוק אמיתי אובייקטיבי אוניברסלי, שבא מחוץ למציאות ושמחייב את כל המציאות, עשרת הדיברות, לא תרצח, כבד את אביך ואת אמך, סדר, סדר ערכי מסוים וכן הלאה. מכל מקום. גם מכל, יש משהו יפה. מכל מקום, זאת, זה... זאת, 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 זאת הבשורה של עם ישראל, לשם כך הוא נוצר. כך שהר הבית, חוזרים עכשיו להר הבית, הר הבית הוא נקודת המפתח, הנקודה הארכימדעית, הארכי לגאולת העולם כולו ואלוהים אומר אני רוצה שמישהי שהבשורה שתתבשר משם תהיה הבשורה שלי של תורתי באמצעות עמי באמצעות נביאיי שבאים מן העם הזה ולא באמצעות תורות אחרות עכשיו בא לך החמאס אה, אומר אה אה אה. נכון זה הר הבית אבל אני, אני את בשורת המוות המוסלמית הולך לבשר משם לא את בשורת החיים היהודית מבול אל אקצא ושהוא שוחט ואונס ועורף ראשים וכל הזוועות שאין טעם לחזור אליהם עכשיו כן על מה הוא מדבר? יש לו חזון הר הבית הוא את, את האללה שלו את האללה וכבר שלו שכל כולו מוות השוהדה הולך לבשר מי, מי שם המלחמה פה היא מלחמה דתית עכשיו אתה בגלל שאתה ישראלי ולא יהודי אתה אומר לא, לא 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 אני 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 אירופאי מערבי כזה אני מטריאליסטי אני לא מאמין בכל השטויות האלה אני מפחד מהדת מפחד מהרעיונות הרוחניים שבשלם שבש, בכלל שרדתי וחזרתי לארץ הזאת והחיו אותי וש, ושימרו אותי אלפיים שנה אני לא מפחד וש, אגב ושבלעדיהם ושבלעדיהם, אין לי, אין לי בכלל מה לחפש פה אני עזוב עזוב אני רק אתן לו כסף אני אתן לו עוד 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 משרות עבודה עוד עוד קילומטר דייג באילת וזה ירצה אותו אני מדבר אליו בשפה מערבית חומרית כיפית עוד משאיות אה, סיוע וכל מיני כאלה ואז אני אנרמל אותו והוא יהיה כמוני והכל יהיה בסדר הוא אומר לך אה, אה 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 זה לא יעזור לך אתה יכול עם כל ה-F-35 שלך והמפעל אה, טקסטיל בדימונה שלך והטכנולוגיה שלך והכירות שלך אני אשחט אה, אותך ואני אהרוג אותך ואני אחסל אותך ואנצח אותך למה? כי אני קראתי למלחמה הזאת מבול אל-אקצא ואתה הלכת למחשב שיפלוט לך איזה שם חרבות ברזל. זאת אומרת, זאת אומרת, אתה... צביחי הסקלי סיפר. אתה, יסקל אתה יסקל. אחד, אחד פה, יש לו חזון. בסוף, בסוף, בסוף. יש פה צד אחד שיש לו חזון, זה הצד הרע. ויש צד אחד שמפ... שבורח מבשורתו, ובורח מחזונו, ובורח ממשיחיותו. בהקשר הזה, צביחי הסקלי סיפר. ולכן, יסקל ולכן, יסקל ולכן הוא בהכרח יפסיד. צבי יחס סיפר על השמן זית שהוא הלך לעשות והזקנה אמרה לו, הזקנה הערבייה אמרה לו, היא נבהלה, היא אמרה לו, אתה עושה שמן זית, אתה יהודי? הוא אומר לה, כן, אני עושה שמן זית, היא אומרת לו, מה זה, זה מפחיד, כאילו, אתה משלנו? אמר לה, זה מה שמפחיד אותך, כל ה 35 וכל הדברים שאתה אמרת? זה מה שמפחיד אותך? אמרה לו, מי שמכיר את האדמה, אז הוא מפה. וזה גם המשמעות של המקום והאדמה. אז המלחמה באמת היא בכלל לא בעזה, היא בכלל לא מול החממה. בעצמנו. היא לא מול האמריקאים, לא, זה בעייר האמריקאים, וזה לא חיזבאללה, לא הסבח... זה בינינו לבין עצמנו. בין, yeah. בין הדור שאתה מייצג מס... מצוין שלו, דור הניצחון, הדור שמחפש בשורה, הדור שגם מחפש להתחבר לזהות ולמשמעות שלו, ובין הדור שמחפש בכוח להיאחז במטריאליזם, המערבי נקרא לזה ברע... ברעיונות הפרדת האל מן המציאות הגיאופוליטית